יפה שלום. יקרה שלי, אני שמחה לארח אותך במיזם מקסים לדעתי, ממש אני גם התארחתי בו, אז אני יכולה לומר לך מניסיון אישי, סיפור 5-5, הופה. אנחנו מכירות המון שנים, עשרות שנים, ואני רוצה להציג אותך, את גם מעצבת אופנה, גם כתבת 3 ספרים, 2 יש לי, השלישי נכון, או אמת. יוצא תכף לאור, בימים האלה. כן. בימים אלה, ואת השראה עבורי ועבור הרבה אנשים, כי את הצגת את הספרים שלך בהרבה מקומות, בהרבה הרצאות, הוזמנת להרצות ולספר, ולפני שאנחנו נצלול לכל המאבקים, שחלק מהם כתובים גם בספר, בספרים שלך, הייתי רוצה שקצת תספרי על החיים שלך באיראן, את נולדת באיראן, נכון? אמת, אמת. תכף אני אספר לך הכל. אה, אני יכולה להתחיל? כן, כן, ברשותכם, משהו כן. מעניין אותי ככה, בוא נגיד לא את כל סיפור חייך, כי אנחנו לא נספיק, זה הבנתי. לכמה פרקים, אבל כן משהו שגדלת, הרי נולדת באיראן, גדלת באיראן, אם יש איזשהו משהו שאת זוכרת, הזיכרון דווקא, זיכרון טוב, כן? טוב. זיכרון אני, טוב. כן, אילנות ויעלי, אני נולדתי ב-1943 באיראן, אחרי 2 בנים, אחים שהיו מבוגרים ממני. איראן של אז לא היה כמו איראן של היום. איראן יפה, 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 יפה. למדתי בבית ספר מוסלמי, יחד עם הבנות מוסלמיות, מהורים מוסלמים, כולם. אחרי צהריים הלכנו לבית ספר אוצר התורה עברית, אבל זה לא שייך. אבל המצב באיראן ב-1950, 1959 עלינו ארצה, בגלל ציונות של אבא שלי. אבא שלי היה ציוני והוא רצה לבוא לישראל ולבנות את הארץ. אוקיי, אז למדתי, הייתי באוניברסיטה כשעלינו ארצה. אז גם כן לא היו כל כך נשים לומדות. רובם, אבל רובם היו לא מלומדים, אבל חכמים, נשים אני מדברת. אבל אבא שלי עמד על זה שאנחנו צריכים ללמוד, להתקדם והכל, גם אמא שלי הייתה מלומדת, לשמחתי הרבה, וזהו. עלינו, איראן של אז היה מיוחד. עוד משהו שאתם רוצות לדעת על איראן? כן, איזשהו זיכרון, אה, זיכרון החי ביותר. זיכרון ככה דווקא טוב ונעים כן, מהמקום הזה, כי יש כן. להרבה, היום לנו הישראלים יש איזה קונוטציות די שליליות, אם אפשר לומר, אז איראן משהו, של היום, אילנות, זה לא איראן של אז. שבאתי למורה המוסלמי שלי, שהוא היה מלמד אותנו, ואמרתי לו, מורה, כן, אני צריכה לעזוב את הבית ספר. הוא אמר, למה? אמרתי, כיוון שאנחנו נוסעים לישראל. מה? כזה לא הבין. אמרתי, אני וההורים שלי והאחים נוסעים לישראל. אז הוא אומר לי, מה, כנען? אמרתי, כן, כנען. כנעני נוסעת לכנען. והוא שמח ועשה לי כזה מצב רוח טוב, בואי נאמר. שזה עד היום, אחרי 70 שנה בערך שאני בארץ, אני לא שכחתי את השמחה שלו בזה. והוא אמר, הלוואי ואני הייתי יכול לבוא. אני לא יכול אין לי מספיק כסף. זהו. אז אז זה היה לך, הזיכרון. כן, אז השאלה אם היה לך קשה לעזוב, כי נכון, עלית בגיל 16, אם אני עושה נכון את עליתי החשבון, בגיל 16, כן, כן. אז היה לך קשה לעזוב, הכל מאחוריי, חברים, תראי, לא היה לי קשה, כיוון שאז נפתחה העלייה לישראל, וכולם נרשמו, כל המשפחה שלי בכל אופן. חוץ משני האחים שלי, כל המשפחה באנו לארץ. אז ככה שלא היה קשה, בני דודים והכל.
שני האחים שלי נשארו בארץ, אחד מהם שהיה מסורב צבא הפרסית, והיה קשה לו לעלות לארץ, אם היו תופסים אותו אז היו מכניסים אותו לצבא או לכלא, והאח השני שהיה לו רישיון לעלות לישראל, החזיקו אותו, סוכנות היהודית, ואמרו אנחנו שולחים כ-20 בחורים שהם אסור להם לעלות לישראל, אנחנו עם התעודה שלו, תעודת עולה שלו, מעלים את כל ה-20 הבחורים, ואתה תישאר פה אחרי 10 ימים, 20 ימים, אנחנו מביאים אתכם לישראל. ואנחנו באנו, השארנו את שני האחים, הבכור והשני לפניי, ואנחנו עלינו ארצה. באמת הסוכנות היהודית היו בסדר, הביאו את אחי אחרי 12 יום, זה שהיה לו את התעודת עולה, והאח השני בא ב-1962 לארץ.